טוב, אני פה בסטודיו, והאמת שאני מתקדמת בציור הזה די מהר. למי שעדיין לא מכיר, אז אני אספר לכם ואשתף שאני מציירת בשתי הידיים. כן, גם ביד ימין וגם ביד שמאל. לפני שאתם מתלהבים, זה גורם לכפל הוצאות. אני פשוט צריכה לקנות שתי עפרונות מאותו גוון, כדי שגם יד ימין וגם יד שמאל יוכלו לעבוד באותו קצב, על אותו גוון שאני צריכה. אז כן, זה גורם לכפל הוצאות, אבל האמת שזה ממש מגניב, כי זה מזרז תהליכים. ומי שעוקב אחריי מספיק זמן, אז יודע שביד ימין אני מציירת היפר-ריאליזם, וביד שמאל אני מציירת ריאליזם. זה רק בגלל שיד שמאל התחילה קצת מאוחר יותר מיד ימין. כן, זה קורה. אני אראה לכם ככה את הקצב תוך כדי שאני עובדת. זה ממש מגניב, זה מזרז לי תהליכים. אז אני פשוט צובעת בצורה כזאת. אני יכולה גם לעבוד על שני אזורים שונים בדף. ואני פשוט כזה, במודע שלי מסתכלת על כל דבר שאני צריכה להעמיק בו. זה די כזה כמו לנסוע ברכב ולהסתכל על המראות בצדדים. אז כזה, זה די ככה. וזה ממש מגניב. יד ימין היא כמובן קצת יותר מהירה מיד שמאל, אבל יד שמאל עוזרת לה.